כל התלמידים הנכבדים, קודם כל זו פעם ראשונה שאני כאן בישיבה, ושמחה גדולה וזכות גדולה, רצון שהתורה שנלמדת כאן, אני אצליח לספוג ממנה משהו, אף פי שאני באמת לדבר ולא להקשיב, אבל כותלי בית המדרש יוכיחו אותי, שנזכה לנהוג מהאור הגדול שמאיר כאן, אור של תורה וקדושה. אנחנו נמצאים בדור שיש בו שינויים מרחיקי לכת במהירויות גבוהות. השינויים האלה מקשים עלינו מאוד להתעדכן ברמות השונות של השינויים. כלומר, לפני 15 שנה הגיע פייסבוק לעולם. האם אני יודע להשתמש בפייסבוק? אישית לא. למרות שהביאו לי פייסבוק ולימדו אותי את זה, אז זה רק לצורך שאלת שאלות, אין לי פייסבוק. וחוץ מפעמים בודדות, אף פעם לא השתמשתי ואני לא יודע לשתת שמה. אני מניח שיש כאן כמה שכן יודעים. אבל זה שמישהו יודע לשתף בפייסבוק, זה לא אומר שהוא מבין מה הפייסבוק מעצב במוחו, בנפשו, באישיותו. כלומר, הוא עודכן ברמה של לדעת איך להשתמש, הוא לא עודכן ברמה של ההבנה איזה שינוי זה גורר איתו. מי אני אחרי שפייסבוק עיצב את תודעתי, את אישיותי? מה מערכות היחסים שלי עם חבריי, עם אחרים? זה שאלות לא פשוטות שהרבה חוקרים עוסקים בדיון הזה, מוצאים כל מיני זוויות מפתיעות, חלקם יותר לראות לעין, חלקם פחות, אבל יש המון מה לחקור בשאלה מה כל המערכת הזאת של הרשת עם העמודים המרכזיים שלה, גוגל, פייסבוק, וואטסאפ וכולי, יוטיוב, איך הם פועלים? רובם מחזיקים פסיכולוגים ברמות מאוד גבוהות, משלמים להם עוד תרפות כדי לנווט אותנו לפי הרצון שלהם ולאו דווקא לפי הרצון שלנו. ולחקור מה קורה שם, גם מה הם התכוונו וגם מה יצא מזה בפועל. זה מחקרים גדולים ולפעמים מפתיעים מאוד. אבל אנחנו לא עוסקים בחקירות האלה, אנחנו עוסקים בחקירות אחרות גם, והן בחקירה המוכנית. יש פה שאלה מוכנית. זה לא טוב שאני זז? יהודי יכול לעמוד כשנותן שאלות האלה. ובכן, השאלה הגדולה היא מה ההשפעות הרוחניות של הרשת? וגם בזה יש דברים ידועים, פשוטים, ברורים. יש הרבה מה לחקור בזה, כי חלק מהדברים אנחנו לא יודעים ולא שמים לב. אבל גם בדברים הידועים והפשוטים, לא תמיד אנחנו מעיזים לדבר לעניין. יש לנו גם תירוץ טוב למה לא לעשות את זה. מה התירוץ טוב לא לדבר לעניין? התירוץ הטוב זה מפני שזה לא יפה לדבר על דברים כאלה. אני הולך לדבר על דברים שלא יפה לדבר עליהם. ואולי אני גם אגיד מילים שלא יפה להגיד אותם, בטח לא בבית המדרש. ויצר הרע פתאום נעשה עדין ועציל נפש, והוא פונה אלינו ברחבי, מי ששמנו לב, ואומר, תהיו נעימים,
תהיו נחמדים, תהיו עדינים, אל תדברו בצורה פותה, אל תדברו בצורה חריפה, בצורה לא נעימה, בייחוד בדור שלנו, שהוא דור שאמירות בוטות עלולות להישמע לא טוב, בוודאי מאנשי תורה. אני מבקש רשות, נשים את כל זה בצד. אני רוצה לדבר לעניין, ואני רוצה להביא בפניכם שאלה שמציקה לי. לפני כשנתיים הייתי במפגש במשרד החינוך, שכינס שר החינוך את כל המומחים במשרד בתחום של הרשת, ואנשים שעוסקים בתחום מכל מיני הקשרים אחרים, שמסבים גם אותי. הגעתי, היה שם גם דברים מעניינים, שום דבר מועיל בעיניי, אבל דבר אחד היה שם. אנשי המשרד נתנו סטטיסטיקות מה המצב. והם אמרו לפני שנתיים, כל אחד יעשה את החשבון שלו, מה קרה בשנתיים מאז ועד היום, מה הכיוון. הם לפני שנתיים אמרו שבמדינת ישראל, ב-50% מהילדים בכיתה א' יש סמארטפון בכיס. בכיתה ה' יש ל-100% סמארטפון בכיס. הם לא לקחו בחשבון כמה תלמודי תורה אולי, תלמוד חרדי, אבל הם דיברו על החינוך הממלכתי וחלק גדול מהממלכתי דתי. הרוב הגדול. בכיתה ה' 100% מהילדים עם סמארטפון. 100% זה מכוונה ממש 100. 90 וכולי. ו-50% בכיתה א'. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה לדעתי קורה כשיש לנו סמארטפון בכיס. אם הוא לא מסונן, והם לא דיברו על סמארטפון מסונן כמובן. סמארטפון בכיס זה בית הבושת הגדול ביותר בהיסטוריה בכיס. לאף מלך, גם לא לחש לראש, שבענייניו אנחנו מתחילים לעסוק, חודש אדר, לאף מלך בהיסטוריה לא היה בית בושת כל כך גדול, כל כך עשיר, כל כך מטורף, גם לא מאית, גם לא מיליונית, ממה שיש היום ב-50% מהילדים בכיתה א' בכיס. נכון, כמו בכל בית בושת, אתה לא חייב להיכנס לכל חדר, אבל זה שם. המאמץ לעבור מחדר לחדר בבית רגיל הוא כנראה יותר גדול מהמאמץ להיכנס מחדר לחדר בבית הבושת של הסמארטפון. ו-50% מהילדים בכיתה א' מחזיקים את זה בכיס לפני שנתיים. יותר אחוזים מזה אומרים שבכיתה ג' הם כבר ביקרו בבית בושת. בכיתה ג' ביקרו. כמה אחוזים מבקרים באותו מקום נוראי בגיל יותר מבוגר? כמה אחוזים בציונות הדתית מבקרים שם? אין הרבה מחקרים, אל תטעו. יש יהודי אחד שעשה את זה דוקטורט, אני הזמנתי את הדוקטורט הזה, קוראים לו דוקטור יניב אפרתי. הדוקטורט שלו נעשה לפני 7 שנים, 8 שנים, אני לא זוכר בדיוק. ואז 80%, קצת יותר, מהבחורים הודו בפניו, אנחנו הלכנו למקומות האלה בכוונה תחילה, בציונות הדתית.
90 וכמה אחוזים אמרו, אנחנו הגענו לשם. הם לא היו מוכנים להודות שזה בכוונה, אולי באמת הם לא הלכו בכוונה, אבל הם הגיעו. 90 ומשהו אחוזים, 92, נדמה לי. אמרו בפה מלא, אתם יודעים, כל מחקר, יש לו תת דיווח ועודף דיווח. אם שואלים מהאנשים, המידות טובות שלהם, יש עודף דיווח. אם שואלים אותם על המידות המגונות שלהם, יש תת דיווח. מסיבות מובנות. אחרי תת דיווח, שזה הנחת העבודה במחקר כזה, 92 אחוזים אמרו, אנחנו נגענו שם. בבית הפושט, בתוך ההיסטוריה. והם מבינים גם שאחרים היו שם גם כן, לא לבד. האם בציבור החילוני זה קורה גם כן? בואו נסכם שכנראה לא פחות. גם הדוקטורט, למרבה הפלא, מצא שככה המצב. ששם אחוזים עוד יותר גדולים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה בעצם קורה כאן? חברה שלמה, תרבות ענקית במדינת ישראל ובכל המדינות המפותחות בעולם והמתפתחות הולכת ושוקעת בבית הבושת הגדול בהיסטוריה ודממה. אין יוצאת ואין צווחה וחורתים. פעם עושים את זה איזה כינוס ומדברים, תרבות שלמה שוקעת לתוך שאול, דממה תרחות. אדם רואה ילד בכיתה א', ה', י', הולך עם סמארטפון לא מסונן. פגשתי מישהו שיגיד לו, תגיד, אתה נורמלי? זה טירוף הדעת. דרך אגב, זה נכון אם גם יפגשו א' או א' או י'. אותו דבר. אתה נורמלי? מישהו כאן אמר פעם לחברות, תגיד, אתה מטורף לגמרי, אתה מחזיק בכיס שלך את בית הראש שאתה גדול בהיסטוריה? ואחש לראש לא היה תואבות כאלה. לאף מלך בעולם לא היה תואבות כמו שאתה מחזיק בכיס שלך. לא מיליונית ממה שאתה מחזיק בכיס. שמעתם? רובן שואל את שמעון פעם שאלה כזאת. אפילו אם לרובן קוראים הרב רובן. כמה רב רובן מוכנים לשאול שאלות כאלה? זה בכלל לא מסיח, בואו נגיד את האמת. בכלל לא דנים בזה. אנחנו פשוט הולכים ושוקלים שם לתוך בית הבושת הגדול בהיסטוריה, פי מיליון מכל מה שהיה עליהם, כנראה אפילו הרבה יותר מזה. יש לי מישהו מושג כמה התעשייה הזאת מגלגלת בשנה? אני לא יודע. לפני 4-5 שנים היא גלגלה 100 מיליארד דולר בשנה. 100 מיליארד דולר בשנה. היום זה כנראה הרבה, הרבה יותר. מה היא עושה עם 100 מיליארד דולר? אני אגיד לכם. והיא משתמשת בפסיכולוגים, כמו שדיברנו עליהם קודם בפייסבוק. שכל מה שהם צריכים לעשות זה להגיד לבעלי החברה איך דגים את המוחות, את הלבבות, את היצרים של מי שמחזיק את הסמארטפון כדי שייכנס לתוך בית הבושת. כמה שיותר פעמים, לכמה שיותר זמן, לכמה שיותר חדרים. זה המקצוע שלהם. האם הם בעלי מקצוע טובים? את עבודתם כפי שהם תופסים אותה עושים טוב? אם לא, זורקים אותם. זה נמדד. לא בכסף, בהמון המון המון כסף, זה נמדד. מי שלא מספיק טוב,
כלומר, שהוא מביא רק המון המון כסף, ולא המון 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 כסף, זורקים אותו למקום, בלי שום משחקים. אני לא אומר לכם סברות, ככה זה עובד. אני יודע, ככה זה עובד. רק אלה שיודעים להביא המון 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 כסף, בגלל שהם יודעים לגעת בכל כך הרבה אנשים ואת כולם לצרף לבית הבושת הגדול שלהם, רק הם משלמים למקצוע. הם משלמים להם בתמורה המון כסף. יש אנשים, כולל רבנים, ישבתי פה וראיתי את הספר של הרב הצדיק, הגאון, הרב אהרון ליכטנשטיין זצ"ל. זכיתי להיות מאוד קרוב אליו. למרות שגדלתי בבית מדרש אחר, ולמרות שהרבה מאוד פעמים אני הייתי בעל פלוגתא, בכל מיני כינוסים, אבל זכיתי להיות מאוד מאוד קרוב אליו. הוא אמר את זה בפי מלא, אני סליחה, אני עושה צרות, זה לא פעם ראשונה. אני ככה מדרכי לעשות צרות. ובכן, הייתי פעם בשיעור, עכשיו אני רואה את השורה הראשונה, סביר, שנייה, שלישית, אבל אני צריך משקפיים, אני רק בנהיגה לוקח אותם. אתם יושבים על החוק, אני לא מזהה, אני כתמים, שלום לכולם. אני ישבתי בבית מדרש כזה, אולי אפילו יותר גדול, והייתי בפאנל על הנושא הזה. לידי ישב רב, שהיה הרבה יותר קרוב לרב ליכטנשטיין מיוחד. הוא היה מבית מדרשו, מגדולי תלמידיו ממש. ודנו בשאלה, האם צריך לחסום את האינטרנט או לא. אותו רב נכבד אמר שלא. זה לא יעזור. למה זה לא יעזור? כי היום מי שרוצה יש לו הכל. ולכן צריך מכאן לבנות את העוצמה האישית שלו כדי שגם הוא מוחזיק את בית הבושת הגדול בהיסטוריה. הוא לא אמר את המילים האלה, כמובן. הוא ידע לאן ללכת ולאן לא. אני חלקתי את דבריו. אני רוצה לפתוח קודם כל בדברים שלא אמרתי שם, ואחר כך בדברים שאמרתי שם. היום הצבא הצליח להפחית מאוד בעיה חמורה שהייתה לו. הצבא זה גיל. התוראים, רוב החיילים, הם בגיל שסכנת פגיעה עצמית למוות היא חמורה ביותר. בין גיל 16-17 ל-23-24 זה הסכנה הכי גדולה להתאבדויות. תוסיפו לזה את הלחץ של הצבא, ותבינו שהצבא בבית. הצבא הצליח להוריד באופן דרמטי את מספר ההתאבדויות אצלו. הפעיל בשביל זה המון פסיכולוגים. אחת מהן, בנה למד אצלנו בישיבה, ושוחחתי איתה על הנושא. היא אחראית על זה במשרד החינוך היום. חלק סימן טוב קוראים לה. ואומרת, אתה יודע כמה עלבון יש את הפסיכולוגים על הצורה שבה צה"ל הצליח להוריד את מספר המתאבדים באופן דרמטי? למה? כי הפסיכולוגים דנו בעומק התהליכים, מה קורה כאן? וניסו לרפא את הנפשות משורשן, בחוכמה ובתבונה מרובה והשקעה עצומה. בסוף הם גם קיבלו על זה הרבה כסף. אם מי שהיה מביא פתרון, היה נותן לו עוד. ולא הצליח. פרומיל, כלום, כמעט כלום.
אתם יודעים מה יוריד את הידידות והבדויות בצד? שהנשקים הפסיקו להיות זמינים כל הזמן וכל חיים. זה הכל. זה הכל. הרבה פחות יוצאים הביתה עם נשקים, וכשיוצאים הביתה זה יותר קורה מסיבות שלא נעמוד עליהם כרגע. וגם בתוך צהר, כל חשש כאן מונעים מהחייו להיות ליד נשק. הוא יכול לעזור, ללכת למקום אחר, חסר נשקים בצבא? תשובה, כן. במילה אחת קוראים לזה זמינות. אתה מוריד את הזמינות, אתה מוריד את הבית. אלה שאומרים שבדור שלנו כל אחד יכול להגיע, טועים טעות מרה בכל הדורות זה היה כך. תמיד אפשר לחתום. תמיד היו בתי בושת. ההבדל הוא רק במילה אחת. זמינות. וזמינות זה קריטי. משהו שמטפל יותר טוב מזמינות. תבדקו אותי, לכו לבעלי מקצוע. אני הזכרתי לכם את סוגיית המתאבדים, אתם יכולים לבדוק את זה באלכוהוליזם, בסמים, באין ספור עניינים. זמינות זה שם המשחק. אין משהו שעוזר יותר מאשר הורדת הזמינות. ואם אדם בפלאפון שלו זה לא זמין, ואתם כולכם מוזמנים לבדוק את הפלאפון שלי. יש לי פלאפון, סמארטפון, תבדקו אם זה זמין או לא. נתתי להרבה שחשבו שהם טכנולוגיים ושהם יכולים לפרוץ ולעקוף, וסיפרו לי וההורים אמרו שהילד שלהם אמר והגיעו עם הילד, אבל נצאתי לו, אני נותן לכל אחד כך. תעשה שחזור של היצרה, תעשה מה שאתה רוצה, נו רק לראות לך כיף מזה. אף אחד לא תצליח. החבר'ה בנץ פארק וברימון עובדים טוב. אני קצת הנאות לחתום שמי את הלסתו, אני הקמתי את זה. הפעולה הזאת נעשתה על ידי גאון שהיה תלמיד שלי בישיבה, שהוא עומד אחרי כל המערכות האלה. אחרי זה יש אחריו, הגיעו כמובן עוד הרבה. אם מתכוונים ברצינות ועושים את זה טוב, מה פירוש טוב? אין לי פה יוטיוב. זה סגור. אין לי וואטסאפ. אין לי עוד הרבה דברים. אין לי פייסבוק. אין לי טוויטר. אני התכוונתי ברצינות. ועוד דבר שאין לי זה אין לי סיסמה. הייתי צריך לרוץ לישיבה ברימון ולקחת חומר מקצועי לישיבה. שלחו לי אותו, באמת, זה לא פותח. מה אני צריך לעשות כדי שיהיה לי? ללכת לאיזה צדיק בישיבה שמונה על כולם, חוץ מהשל עצמו, שזה מונע מישהו אחר. ואני כמו כולם בישיבה, לא יכול לפתוח שום דבר פה, אני צריך ללכת אליו, קוראים לו יאיר יונקרי, צדי גדול, עובד עם החבר'ה פה בעזים. לא יודע אם המקומיים מכירים אותו, כי הוא במחוז אחר, אבל החבר'ה של עזים מכירים אותו יותר. הוא, יש לו את ה... הוא שלח לי את אותו חומר מקצועי שהייתי צריך, ואיתו הגעתי לרימון. ולבד, הייתי חבר מהם. גם אם הייתי מאוד רוצה. הסיסמה של זה לא אצלי, היא לא הייתה אצלי אף פעם. הורדתי את הזמינות על הרצפה. וזה שם המשחק. אם מישהו רוצה להגיע, הוא יוכל להגיע. גם בדורות קודמים, אם מישהו רוצה להגיע, הוא יוכל להגיע. גם בצד, מי שרוצה להגיע לנשק, הוא יכול להגיע. אבל אם אתה מוריד את הזמינות, ההתאבדויות יורדות בצורה כלולה, לא באמת, כלולה. זה מה שלא אמרתי, לא, כי לא ידעתי. אני אגיד לכם מה,
מה אמרתי לו? שני דברים. א', אמרתי לו, תראה, אני כתבתי פעם ספר על העניין הזה, קוראו משהו מצוות. זה לא הסיק, דחקתי בתלמידי היקר, מוישה דורון, להקים חברה. לקח איזה שנתיים עד שהוא נפל לרעיון. הרעיון נפל אצלי בבית בחנוכה לפני 13 שנה, בקצת. הוא התהלך, ופתאום היינו בישיבה של אנשים, בפעם מי יודע כמה שלא היה לנו רעיונות, ופתאום הוא אומר, יש לי את הרעיון. ומזה קם לימון ולצמק. אבל אני ידעתי שיש אנשים שנופלים, ואני הקמתי כאן קבוצות גמילה. ואני אמרתי לו, אתה רוצה שאני אביא לך אנשים שאני יוצאתי משעות תחתיות? משעות תחתיות במקומות נוראים. לצערי, חלקם בחורי ישיבות שלומדים טוב, וזה לא קשור אחד לשני. אני אביא לך. אם מישהו פה רוצה, אני אביא. תשאלו את החבר'ה מהזיק הקדושה, הם מכירים אנשים, הם עשו איתם סרטונים, שיצאו משעות תחתיות. נכון, להיחשף זה לא נעים, אבל יש להם בשורה, הם רוצים, בטח עם איזה רב שהם לא מכירים, פעם יושבים איתו באיזה חדר, מספרים לו מה היה. אמרתי לו, אתה נותן לחנך אנשים שישבו בתוך השעון, ואתה רוצה את האדם, תביא לראות אותם, אני רוצה לראות אותם. אני רוצה לראות שאתה יודע לעשות את זה, ואיך אתה עושה את זה? כי אם זה נכון, גם אני רוצה. אמרתי את זה להרבה רבנים. תבינו לי, אני רוצה לראות אותם, את אלה שאתם חינכתם טוב. אף אחד לא בא. לי יש עשרות, שיוצאתי משעות תחתיות. ואם תרצו, הם יבואו. גם לפה. יספרו את הסיפור שלי. זה לא קשור לסינון, כי יוצאתי איתם עם כלים אחרים. הכלי הראשון, אפס זמינות. אנשים מתוקשרים, מבינים הכל. אם שלושה סמארטפונים, לא אחד, פתאום זורקים את הכל והולכים עם הנוקיה הישר שאין בו אינטרנט בכלל. אחד אחרי השני. מעולמות פתוחים שגדלו בלייט אולטרה. ושואלים אותם למה? הם הורידו את הזמינות. ויצאו החוצה מהבעיה. זה אפשר? זה לא קל. זה אפשר? ואמרתי לו עוד דבר. אתה יודע, אצלנו בגוש דן, זה היה בגוש עציון. אצלנו בגוש דן, יש בתים גבוהים. משפחה אחת קנתה דירה בקומה 17. הקבלן מצלצל, אומר שהדירה מוכנה, שיכינו את הצ'קים האחרונים ויבואו לקבל את המפתח. הם באים לקבל את המפתח, ההורים, הילדים, הסבים, הדודים, כל החמולה. האבא מפתח, פותח את הדלת ועושה סיור לכולם. וואו, איזה נוף, קומה 17 על הים, מדהים. עוברים, מגיעים לסדר. פתאום מזהה האבא דלת במקום שבה היא אמורה להיות דלת. הוא עושה חשבון מה בעצם יש מאחורי הדלת. הוא יודע את המפה של הבית היטב. ערב הבוקר הוא היה מסתכל. הוא אומר, שם יש 17 קומות ריק. עד למטה. 17 קומות ריק. הוא עוצר את הסיור, קורא לקבלן, הוא רוצה להגיד, מה יש מאחורי הדלת הזאת? הקבלן מחייך מבוכה ואומר לו, 17 קומות ריק. הוא לא דלת, פתוחה החוצה, בכלום 17 קומות, אתה נורמלי? עשו טעות. עשו. תשמע, אנחנו ממשיכים לטפל בזה, נוריד לך 10% מערך הבית. לא יודע אם אתם יודעים כמה עולה בית.
זה לא הכל. רמז, די לחכימה ברמיזה. 10% מוריד לך. הוא אומר, ומה עם הילדים? הוא אומר, תחנך אותם, לא גשם. 10% הרבה כסף. תחנך אותם, לא לפתוח את הדלת. אם אתה לחוץ, תנעל. כמו בהתחלה לא מתכוון בלי לנעול. אם אתה היסטרי, תוציא את המפתח. ואני שואל אתכם, אדם שפוי מסכים לעסקה הזאת? מטורף? הוא אמר, תחנך את הילדים. אמרתי לו, דוקטור, אתה לא היית לוקח דבר כזה. אני חושב שהיית לוקח את ההנחה ולוקח פועלים של התחלות. אם זה היה משתלם כבר, זה שאלה אחרת. אבל לקחת אלפיים ככה ולחנך? אמנם אתה מחנך דגול, אבל לא עד כדי כך. אז מה הוויכוח בינינו? לא עד כמה אתה יודע לחנך. אלא ששנינו מסכימים שאם נופלים מ-17 קומות, זה נורא ואיום. ואתה סובר שאם נופלים באינטרנט זה לא נורא, ואני סובר שאם נופלים באינטרנט זה נורא ואיום. זהו, אוקיי. כי אני יודע שבמה שנורא ואיום, אתה לא הולך על חינוך. אף אחד לא הולך. אין מטורפים בסדר גודל כזה. אף אחד לא הולך על זה. ואם יש פה חבר'ה שאומרים, אני יודע לחנך את עצמי, אני לא בא מלהם. אני מטפל בזה. הרבה מאוד שנים, מאות, כנראה אולי אלפי, אנשים, אני לא מאמין להם, אין להם סיכום, זה בלוף, זה יצר הרע מספר אולי גם להם, ואולי הם אפילו משתכנעים, אני לא. ואני חושב שאם לא כל מי שיושב כאן, אז לפחות הרוב הגדול מאוד, יודע בדיוק על מה שאני מדבר, ויודע שאני צודק לגמרי. המילה היא זמינות. מה שקורה היום, שלא היה לפני 10 שנים, זה שכל אחד, כל היום, יש לו באופן זמין את בית הבושת הגדול בהיסטוריה. אני לא עבדתי לכאן, אחרי. שאתם צריכים לסמן. אתם יודעים מה אני באתי להגיד לכם? האם אתם יכולים להרשות לעצמכם שתרבות שלמה לידכם, סביבכם, שוקעת בתוך בית הבושת הגדול בהיסטוריה, וכולכם תשתקו ותהיו נחמדים? צניעות זה דבר מאוד חשוב. אבל, וגם נימוסים. נימוסים וצניעות זה דבר מאוד חשוב. אבל אם אתה יצא לכביש, והייתה תמונת דרכים נוראית. אנשים שרועים על הכביש, פצועים קשה. אתה יודע, תטפל. לא הרבה מדי, חובש. עוד לא רופא בחדר ניתוח, אבל חובש. ואתה רואה אנשים שרועים על הכביש, גברים, נשים, וחייבים לעצור את הדם. חייבים לעשות משהו כאן לפני ששולחים אותו באמבולנס שאותו הגיע בכלל. בשביל זה צריך להפשיט אותו, אותה. אתה עושה את זה או לא? ואם צריך עזרה לאנשים אחרים, אתה צועק או מדבר רק נעים ונימוסי? עם מילות בקשה ותודה והתאמה. אם יש תאונת דרכים, אם יש מצב חירום, צועקים. הוא לא מסכים איתי על הכל, אבל הרוב הוא היה בסדר. אם יש תאונת דרכים, צועקים, מפשיטים, בפרהסיה, בחוץ, הכל. זה חירום. מה יותר חירום? תרבות שלמה שצונחת לתוך בית הבושת.
בבהירות, לא אמרתי שום דברים חכמים, דברים פשוטים לגמרי, רק היה לי אומץ. ואני אומר לכם, איפה האומץ שלכם? איפה האומץ שלך לפגוש לך ולהגיד לך, תגיד לך, אתה מטורף? אין לך אפילו. אתה נורמלי? אתה שפוי? עוד נכנס לבית המדרש? מה זה בית המדרש זה... אכסניה לבתי בושת? אני רוצה לסיים בשאלה. אני לא אענה עליה. אני אשאיר לכם לענות עליה. אני סובל מקשיי קשב וריכוז. כמו בטח מסוים באוכלוסייה. כשהייתי ילד, אף אחד לא ידע שיש צמד מילים כאלה. לכן סבלתי את זה. אחרי זה הבינו יותר את הבעיה שלי, ואני עדיין מתקשה. בקרוא וכתוב, לא, זה לא שאני לא יודע לכתוב, לא שאני לא יודע לקרוא, אבל יותר משתי שורות זה מעצבן אותי לכתוב, וקצת יותר מזה ולקרוא. יש לי קשיי קשב וריכוז אפילו רציני. אני מתמרן איך להשתמש בהם, דרך אגב, והם מביאים הרבה ברכה גם. כמות המנכ"לים עם קשיי קשב וריכוז, היא הרבה יותר גבוהה מאחוזי קשיי קשב וריכוז באוכלוסייה. למרות שהיה להם הרבה יותר קשה להגיע לשם, הם הגיעו הרבה יותר מאחרים. זה סיפור ארוך, אבל לא ניכנס לזה. קשיי קשב וריכוז זה גם ברכה מאוד גדולה. הייתה משפחה, אבי נופש, שהיה חמישה ילדים עם קשיי קשב וריכוז. קיצוניים. מה שאומר שכל הציונים על הפנים, כמו שהיה לי. זה אומר שהיה להם בעיות חברתיות קשות, לי לא כל כך היה. היה לי אבל לא משהו קשה. בעיות ביטחון עצמי מטורפות, ולכל החמישה. והולכים לחוגים, לאבחונים, למטפלים, תעלויות קטנות, לא זאת. זה לא משמעות. יום אחד מצלצל הטלפון בבית, שלום, גברת ברקוביץ' נמצאת. כן, שלום, גברת ברקוביץ', קוראים לי מקס. אני מולטי מיליונר, ויש לי קשיי קשב וריכוז. האנטנות של הגברת ברקוביץ' נפתחות קשיי קשב וריכוז. זה המומחיות שלה, יש לה חמישה כאלה בבית. הוא אמר לה, תראי, אני נעשיתי מולטי מיליונר והחלטתי לתרום לחברה. ושאלתי את עצמי, במה אתה רוצה לתרום? אמרתי, קשר לך את קשר ריכוז? תתרום בזה. לקחתי בעלי מקצוע, שמתי המון כסף, אמרתי לה, תביאו את התוכנית הכי טובה שיש. אני רוצה ארבעה דברים. א', שזה יהיה בחינם, ב', שזה יהיה בבית של אנשים, לא עוד פעם לנסוע למתנ"ס ולשגע את כל המשפחה. ג' שהציונים שלהם לביטחון העצמי והחברתי יעופו לשמיים מהכי נמוך להכי גבוה. וד' מי שיש לו קשיי קשב וריכוז יודע היטב על מה אני מדבר, זה צריך להיות כיף כל הדרך, לא רק בסוף. וקשיי קשב וריכוז סוף טוב לא מספיק טוב. הם צריכים שגם הדרך תהיה נעימה. זה התנאים שלי. הושבתי צוותי, לקח להם הרבה זמן, הביאו אחלה תוכנית שבעולם. מדהים. עשינו ניסיונות, עשינו פיילוט, עבד מדהים. עכשיו הגיע הזמן לשווק את זה החוצה. בחינם, בבית, כל הציונים, כל הערכים עפים למעלה, וכיף כל הדרך. שמעתי שאצלכם יש בעיות קשות, ואמרתי למשפחת ברקוביץ', אני מתקשר. לכן התקשרתי. מעניין אותך? אמרתי, אני לא מאמינה, זה נפלא, זה מדהים, זה...
הלל הגדול, היא אמרה לה. הוא אמר לה, תראי, גברת ברקוביץ', יש רק בעיה אחת קטנה, אני מוכרח לשתף אותך. בשביל שזה יקרה, וזו חבילה שהיא ביחד, אי אפשר רק חלק, יש כמה וכמה סוגי מומחים שמגיעים. כל אחד בשלב שלו, עד שהופכים את הקערה על פיה. דבר אחד אנחנו לא הצלחנו לשנות, חלק מהמומחים שיבואו, אני יודע שיש לך 5 בנים בבית, בגילאי יסודי ותיכון, חלק מהקבוצות שיבואו יהיו נשים ללא שום לבוש. את לוקחת את זה או לא? שאלתי הורים חילונים, אם היו מציעים לכם הצעה כזאת, עם בעיות כאלה, הייתם לוקחים או לא? מה הם אמרו? הרב הזה מטורף, איזה מין שאלה יש לך? אז השתגעת בישיבה? אף אחד לא עלה דעתו להגיד, במצב כזה וכזה וכזה, אולי כן. אף אחד לא עלה דעתו להגיד. ועכשיו אני רוצה לסיים בשתי שאלות, שאני סומך עליכם שאתם תענו עליהם כפי תבונתכם. שאלה ראשונה, זה האם רשת האינטרנט והסמארטפון שיש לנו בכיס מציע לנו משהו יותר רציני, משמעותי, מההצעה של מקס לגברת ברקוביץ', או שבעצם הוא מציע משהו פחות. ושאלה שנייה, האם הוא מתכוון לגבות מחיר יותר נמוך ממה שמקס אמר לגברת ברקוביץ', או דווקא מחיר יותר גבוה. תודה רבה.